ערב טוב, ברוכים הבאים לסמי עופר. הפועל חיפה מארחת את בני סכנין הרביעית בפלייאוף העליון מול השישית. 16 נקודות מפרידות בין שתי הקבוצות הללו, וזה הרבה, ושתיהן מגיעות לכאן אחרי שהשיגו תוצאות לא רעות במחזור האחרון. חוגי אוהב להגביה את כדורי הקרן. שלוש דקות כאן בסמי עופר, ג'רפי נשאר בשער, והכדור הזה גבוה גבוה. קונסטנטינוס סוטיריו, הפועל חיפה לא עוצרת, ברלין הרים את הראש, הנה הכנסת הכדור, זה יכול להיות הראשון, מי בועט? איפה המסגרת? איפה הכדור? מלמד עדיין לא חד, אבל סכנין, אימל מקייס, שכבר שולח קדימה את כדור העומק הזה לדור חוגי, שלושה בהתקפה הזו, חוגי יכול ליישר למרכז, הנה ההזדמנות! יופי של התקפה מתפרצת, אבל הפספוס של מוחמד שקר מלמד, טוב, סרדל, וסרדל לא מצליח לעבור את עבד יסין שיצא מצוין. איזה כדור קיבל ואיך הוא לקח את זה עם החזה, פעולת כדורגל אמיתית. ומעבר השני, הנה שקר, והנה הזדמנות, וזוהי אחמד 1-0 לפני סכנין בתוספת הזמן. הפועל חיפה עם חלומות באספמיה, ובני סכנין עולה ל-1-0, שזוהי אחמד כובש את השלישי העונה, ומוחמד שקר מבשל בפעם השנייה. על מה הטענות של הפועל חיפה מעניין אותי? הם מחדשים משחק, דקן צינו הורה לחדש משחק, הם חידשו משחק. גודווין. הנה כדור הרוחב שלו. עוד כדור מסוכן. ג'רפי נמצא שם במקום. מידה חזקה, מידה קרובה. ועכשיו כדור טוב, הנה הוא בא, וזה השוויון! לא, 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 לא. לא להאמין! מה זה? החמצה מזעזעת. וואו! שמלמד. מלמד, אמרנו שהוא לא במשחק, וזה מה שנשאר לאוהדי הפועל חיפה, לתפוס את הראש. מלמד מול שער ריק. החליט מה הוא רוצה לעשות, הנה בוגנים. משתחרר טוב, עכשיו הוא מעלה, וזה השוויון! והוא הגיע באיחור, אבל הגיע! 14 העונה של גיא מלמד, שוויון אחת בסמי עופר. הפועל חיפה, בהתקפה המסודרת היחידה שלה במשחק, מצליחה להחזיר את הכבוד האבוד ולהרגיע קצת את רוני לוי. הנה שוב הכדור הזה, עבודה מצוינת של איתי בוגנים, שמטה, משתחרר, מבשל. והכדור המדויק משלושה מטרים של גיא מלמד. הנה פאון. בתוך החומה, עוד אחד של פאון, מקביע את זה, ובן חמו כובש! יש נבדל, יש נבדל, בן חמו גרץ לחגוג, אבל הדגל עולה לנבדל, ובכל מקרה זה ייבדק. ודגל צינו אומר לג'רפי, תעצור, תחכה. לסכנין כבשה מתוספת הזמן של המחצית הראשונה, ישר! איתי בן חמו כובש את שער הניצחון לזכות בני סכנין, עמוק בתוספת הזמן, בשניות האחרונות, ובני סכנין תנצח כאן בסמי עופר. עדיין אין שריקת סיום, ודקל צינו מסיים את הערב הזה. בני סכנין מנצחת שוב העונה את הפועל חיפה, 2-1, רוני לוי לא מצליח לנצח העונה את בני סכנין, סלובודן דראפיץ' משיג את הניצחון השני בפלייאוף העליון, ושוב על אותה יריבה.